ברוכים הבאים לסקירה שלנו. היום אנחנו הולכים לעשות משהו קצת אחר. אנחנו עומדים לקחת מילה עברית אחת בודדת, מילה שכולנו מכירים היטב, ופשוט לקלף ממנה את השכבות. המטרה? לחשוף דרכה נושא פסיכולוגי עמוק שמתחבא ממש מתחת לפני השטח בחומש במדבר. זה הולך להיות מסע מרתק שמחבר בין בלשנות, היסטוריה והנפש שלנו. אז מתחילים. ישר ולעניין, מה הדבר הראשון שמיד קופץ לראש כשמדמיינים את המילה מדבר? עבור רובנו, התמונה שמצטיירת באופן טבעי היא כנראה של חולות אינסופיים, שמש קופחת ומרחבים עצומים נטולי חיים. פשוט ישימון. אבל, האם זו באמת המשמעות המקורית של המילה, כפי שהיא מופיעה בטקסטים העתיקים שלנו? מעניין מאוד לעשות את ההשוואה הזאת. מצד אחד, אם נפתח היום את מילון אבן שושן למשל, נמצא בדיוק את התיאור הזה. מקום שומם, צחיח, לחלוטין בלי צמחייה. אבל, וכאן מתחיל הקסם, כשבוחנים את המציאות המקרית, התמונה משתנה מקצה לקצה. במקרא, מדבר מתאר אומנם חבל ארץ שבני אדם לא מיושבים בו, אבל כזה שיש בו שפע של צמחייה טבעית. אזור פשוט אידיאלי לראיית צאן. זה ממש ניגוד מוחלט למה שהתרגלנו לחשוב. וההוכחה לזה נמצאת ממש בתוך הטקסט עצמו. בספר שמות מתואר שמשה רבנו לוקח את הצאן של יתרו, ובאופן אקטיבי מוביל אותו אחר המדבר, כדי לראות שם. עכשיו, הגיוני לשאול, למה שמישהו יוביל עדר כבשים למקום שאין בו בכלל אוכל? רש"י עולה פה על נקודה מבריקה. הוא מסביר שמשה עשה את זה בכוונה תחילה, כדי להתרחק מגזל. הוא פשוט רצה לוודא שהצאן יראה במרחב פתוח וטבעי, ולא יאכל בטעות תבואה משדות חקלאים פרטיים. המדבר אם כן הוא בעצם קר מרעה אחד גדול וחופשי. והרעיון הזה הולך ומתחזק ככל שממשיכים הלאה, במקורות. הנביא ירמיהו למשל משתמש בביטוי יפהפה, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. שוב, לא מדובר פה על איזה אזור מוות שומם, אלא בסך הכל על ארץ טבעית, כזאת שלא נזרעה באופן מלאכותי על ידי ידיים אנושיות. הצמחייה שם היא פראית לחלוטין, מה שהופך אותה למושלמת לחיים פסטורליים ולראיית צאן. וזה בעצם מסביר חידה היסטורית די משוגעת, איך בני ישראל הצליחו לשרוד שם במשך 40 שנה. ספר תהילים ממש מתאר שההשגחה העליונה הובילה את העם כעדר במדבר. ויש פה פרט שקשה לפספס. כשקוראים את סיפורי המסע, מגלים שהעם מתלונן בערך על כל דבר אפשרי. התלוננו שאין מים, התלוננו שאין בשר, אבל אף פעם, אפילו לא פעם אחת, הם לא התלוננו שאין לבעלי החיים שלהם מה לאכול. המדבר פשוט סיפק את צרכי הצאן שלהם בשפע. אוקיי, הגענו לתפנית מעניינת באמת. עד עכשיו התייחסנו למילה מדבר כמקום, כשם עצם, אבל פתאום בספר תהילים אנחנו פוגשים את המילה ידבר, כפועל. הפסוק אומר, ידבר עמים תחתנו. מפרשים ענקים כמו רש"י ואבן עזרא עוצרים פה ומסגירים במפורש, הפועל הזה בכלל לא קשור לדיבור מהפה. הוא מבטא הנהגה, ניהוג של עדר. כלומר, בתוך השורש עצמו של המילה מדבר, מסתתרת לה משמעות של מנהיגות, של ניתוב והובלה בטוחה. וזה מוביל אותנו ישר למשחק מילים מבריק, שנמצא ממש בפסוק שפותח את חומש במדבר. הפסוק מתחיל ככה, וידבר יקובה אל משה במדבר סיני. יש כאן חיבור לשוני לא פחות מגאוני. מצד אחד, וידבר, שזו פעולת דיבור ברורה, מצד שני, במדבר, המרחב שבו הם נמצאים וגם ההנהגה שלהם שם. החיבור הזה מאותת לנו מיד, שהספר שאנחנו נכנסים אליו, הולך לעסוק באופן עמוק מאוד בכוחו של הדיבור. והחיבור הזה מוכיח את עצמו בגדול, כי החומש הזה הוא למעשה במה אחת ענקית, שעליה המון קולות מבקשים להישמע. הרשימה של המדברים פה היא פשוט אינסופית. יש לנו את בלק, בלעם, אפילו הטון פותחת את הפה ומדברת. יש את קורח שפותח במרד מילולי, בנות צלופחד שדורשות צדק, והמרגלים שמוציאים דיבה. כולם מדברים. לעומת ספר ויקרא שעסק בהלכות וקורבנות, ספר במדבר הוא חד משמעית הספר של המדברים. אבל רגע, למה בעצם יש פה פוקוס כל כך אינטנסיבי על פעולת הדיבור? כדי להבין את זה, אנחנו חייבים לקפוץ רגע אחורה, ממש לתחילת הדרך, לסיפור בריאת האנושות בספר בראשית. הכתוב מתאר איך האדם נוצר מאפר, איך נופחה בו נשמת חיים, ואיך הוא הפך לנפש חיה. תיאור מרשים, אין ספק, אבל חייבים לשאול את עצמנו, במה בעצם שונה נפש חיה של בן אדם מנפש חיה של כל חיה או בהמה אחרת בטבע? ופה נכנס לתמונה רש"י עם הבחנה פשוט פנומנלית. הוא מסביר שכן, גם בעלי חיים מוגדרים כנפש חיה,
אבל מה שבאמת מרומם אותנו, מה שמעניק לאנושות את הייחודיות שלה, אלו שתי תוספות מאוד ספציפיות, דעה ודיבור. היכולת שלנו לחשוב והיכולת שלנו לבטא את המחשבה הזאת החוצה במילים. בעצם יכולת הדיבור היא האיכות המרכזית ביותר שלנו כבני אדם. הדיבור הוא הפנס שמאיר את התוכן הפנימי ביותר שלנו. ואת העיקרון הפסיכולוגי הזה ממש אפשר לראות בפעולה לאורך חומש במדבר. הדיבור פה פועל כחלון שקוף לאופי של הדמויות. יש שתי דוגמאות בולטות שקשה לפספס. מצד אחד, בנות צלופד. הדיבור שלהן חושף נשים חכמות להפליא, מלאות ידע ובעלות כבוד עצום לסמכות של משה. לעומת זאת, כשמסתכלים על הדיבור של בני גד ובני ראובן, מקבלים תמונה שונה לחלוטין. הם אומרים, קודם כל, שהם רוצים לבנות גדרות לצאן שלהם, ורק אחר כך הרים לילדים שלהם. סדר המילים שלהם חשף באותו רגע סולם ערכים פנימי מעוות, שבו כסף ורכוש קודמים למשפחה. אז לקראת סיום הסקירה שלנו, אנחנו נשארים פה עם שאלה שהיא באמת חומר עמוק למחשבה. הרי ראינו שהמדבר הוא לא מקום ריק, אלא מרחב של הנהגה, ושהדיבור חושף את מי שאנחנו באמת. והשאלה שמעדדת היא, מה המילים היומיומיות שלנו משדרות לעולם? בשיחות הפשוטות שלנו בעבודה, עם חברים או עם המשפחה, מה סדר המילים והניסוח שלנו מסגירים לגבי סדר העדיפויות האמיתי שלנו בחיים? זו לחלוטין שאלה שכדאי לקחת איתנו להמשך. אז תודה רבה על ההאזנה ונתראה בהמשך.